אנחנו יאיר לרון וארנון פרידמן מלהקת אנשי הרוח. מזמינים אתכם לרכוש את אלבום הבכורה שלנו בלעדית באתר הדסטארט. אנחנו מסיימים את הקלטות האלבום בימים אלה אחרי עבודה של כ-3 שנים. ועכשיו מקצב תופים מגניב, כינורות בסטייל ה-70s, אורות של דיסקו כמו בסלפיז, רוב של בס מזיז, זה מרגיע לי את הקריז. הרכב מונה 7 נגנים מעולים, מנגנים מוזיקה מקורית, קצבית ואופטימית, בעברית. אש במיטתי כשעתיתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי, איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. אש במיטתי כשעתיתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי, איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. קנו את האלבום שלנו ואת מגוון התופינים שנמצאים באתר, ובכך תתמכו ביצירה ישראלית מקורית וגם בנו. וסאבי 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 וסאבי, חטיף ממולה ופיסטוק חלבי. וסאבי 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 וסאבי, פרט אחת שלא הסתפקה בי. תודה רבה. מאנשי הרוח. ההרכב מונה 7 נגנים מעולים. עושה את זה שוב, אי אפשר עם השבעה הזה. ההרכב מונה 7. אנחנו יאיר לרון וארנון פרידמן מלהקת אנשי הרוח.